וכל בית ישראל ניקו את השרפה אשר שרף אדומים. והמילים נאמרו אחרי שעם ישראל מכין את עצמו לחנוכת המזבח, יום חתונתו, יום שמחת ליבו, התקדשות, התאהבות וקורבן הקדש. אנחנו נמצאים פה בהלוויה של המשפחה, אבל כולנו מרגישים אבלים ונזופים. כולנו מרגישים ששפכו לנו פתאום על פנינו, גם שנה שעברה, גם השנה, בכזה כאב גדול. וכל אחד, כולנו, בוכים את השרפה של שרף השם. אנחנו ברגעים האלה, אין לנו מילים, וידום אהרון, לא יודעים, מפחדים להסתכל לכיוון מירון בכלל, מפחדים להתקרב לצומת, ואי אפשר אבל בלי רבי שמעון. כמו שאי אפשר בלי קודש הקודשים. כמו שאי אפשר בלי קטורת. אי אפשר. אבל איך עושים את זה נכון? אנחנו מתפעלים בשעה הזאת, שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו, ירחם על עם ישראל, שבוכה, שכואב, שצועק, שלא יודע, שמבקש, ריבונו של עולם, תעזור לנו לחזור בתשובה שלמה לפניך, תחזור לנו להיות ראויים, להגיע למקום הקדוש הזה, לקודש הקודשים. תעזור לנו שלא יהיו לנו קורבנות כאלה, כולם קרוביי, כולם קרוביי הקדש. כל אחד מהם יותר קדוש וטהור מחברו, יותר קרוב, יותר דבק, יותר אוהב השם. ריבונו של עולם, אנחנו לא יודעים. ריבונו של עולם, רחם על עמך בית ישראל. אמן ואמן.